עדכון ומצטרפת אלינו מלי ברנשטיין, סגנית מנהלת משלחת הומניטרית שם למרוקו. מלי, שלום. שלום, ערב טוב. כן, אז כמו שאמר נתי, בעצם הממשלה לא מבקשת או מבקשת ממשלחות רשמיות לא להגיע, ואתם החלטתם בכל זאת להתנדב ולנסוע לשם, נכון? אנחנו אז הוזמנו על ידי ארגונים מקומיים, וכך אנחנו עובדים תמיד, לתמוך בארגונים שנמצאים פה, שעובדים עם הקהילות, בתוך הקהילות, מהקהילות, ואנחנו עובדים איתם יד ביד כדי להביא סיוע לכל מקום שצריך את הסיוע. בואי תתארי לנו קצת מה את רואה שם מהרגע שהגעת. יש המון המון הרס, רואים גם בעיר וגם מחוץ לעיר שיש המון הרס, המון אנשים ישנים בחוץ. על סמיכות, אנחנו בעצם עובדים מאוד קשה כדי להביא ציוד לכל מקום, שזה כולל גם מוצרי היגיניה, גם מסנני מים, גם סמיכות, גם אוהלים, וכל מיני דברים שאפשר כזה קצת לעזור לקהילות להתמודד עם הקושי שכרגע זה להבין עד כמה הכל נהרס ועד כמה אפשר לעבוד עם מה שיש כרגע בשטח, ובאמת להגיע למקומות שכרגע אין סיוע ולא מגיע סיוע. ולהביא את הדברים הכי בסיסיים שאפשר לעזור כדי לבנות קצת מחדש. כשאני מניחה שהמוני אנשים ישנים שם ברחובות? כן. הממשלה בעצם בונה להם, הציבה להם מיטות מאולתרות. איך זה נראה? תתארי לנו קצת. כרגע זה יותר כזה, בעיר לפחות רואים שאנשים ישנים ברחובות, זה כאילו, זה גם עניין הנדסי שמפחדים לחזור לבתים שלהם. אבל יש המון אנשים שבעצם גם מהקהילות מגיעות וכזה עוזרים לכולם, מביאים אוכל. שמענו על המון סיפורים מאוד מרגשים של אנשים שבעצם באים לקראת הקהילות ועוזרים לאנשים שנמצאים ברחובות כרגע. ואנחנו עובדים איתם כדי להביא סיוע. אוקיי. מלי ברנשטיין, ישר כוח על העבודה החשובה שאתם עושים שם, ותודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה. שערב טוב. ערב טוב.